זה הרצון שלו, זה ברור. אבל יכול להיות שהוא גם לא יכול לשנות. ויכול להיות שהוא כן יכול לשנות. זאת אומרת, שמה חסר לך, אתה לא בטוח אם אפשר לשנות או אי אפשר לשנות. בדיוק מה שדיברתי קודם. מה הסברתי קודם? אמרתי, אתה צריך להיות בטוח האם המציאות יכולה להיות אחרת, כן או לא. מה אתה אומר? אני לא בטוח. אולי אלוהים יכול לשנות, אולי אלוהים לא יכול לשנות. מסקנה, אם אתה שומע לי, אתה צריך לחקור עד הסוף. לפי מה אלוהים מקבל את ההחלטות שלו, עד הסוף לחקור את זה, ולגלות אחת ולתמיד. האם הוא יכול לשנות, או לא יכול לשנות. אם הוא יכול, אני רוצה לדעת איך, ואם הוא לא יכול, אני רוצה לדעת גם כן איך, ולמה, ומה, הוא רוצה להבין את זה. ואז יהיה לך תיאום ציפיות מול אלוהים. כרגע אתה במצב לא ברור. כבר עכשיו אני תשובה לזה. כבר עכשיו אני תשובה לזה. לא, אבל חקרת את זה עד הסוף. שאלת, חקרת, יום, יום, קמת, שאלת. אני לא יכול לחקור את זה. לבוא למפגש, לבוא למפגש. לא, מה זה קשור? אתה אומר לו, אתה צריך כאילו לחקור, איך אלוהים ידע, אם הוא רוצה לקבל את הלכים, למה בשביל זה צריך? למה בשביל זה צריך? שנייה, אתה צריך להגיד, מי יודע אלוהים, אתה רוצה לגמות הזאת, הקבלת הזה, ואז הוא יבין שזה לא. לא חושב את הלכה, אבל התשובה לזה. שישאל, שישאל את הרבי, שהוא למד ורגיל אותה, כשאתה למד את הזוהר, נכון? תסביר את התשובה. ואז הרב גם יגיד, ואז הרב יגיד לו גם כן תשובה. אבל יגיד לו, אולי שם הראש אמרת, אתה ככה, אבל לא, אתה עושה את זה, כמו שגם יגידו לו, תשמע, רוצה להבין תורת הקוונטומים, בוא נתחיל ללמוד פיזיקה. יש סדר, אתה לא יכול לקבל, אבל זה לא ככה. אבל זה לא תשובה. סדר. כי בוא נתקדם את זה. בדיוק, אני חושב שאתה אמור לשבת בחדר עם עצמך, לשאול האם יש אלוהים, כן או לא, אני רוצה להיות בטוח. אחרי שאני בטוח אם כן או לא, נגיד שגיליתי שלא, אז אני רוצה לדעת איך מי מחליט פה החלטות. אני לא יודע שיש אלוהים. אני לא מאמין שיש מישהו שיודע. כי אם כולנו היינו יודעים, כולנו היינו בוקים לכותל. לכותל? כן. חברים, חברים. אתם רוצים הפסקה? נעשור מה אתה מספר, חכו. דבר. אני חושב שאם באמת זה היינו יודעים, זאת אומרת, ב-100% שיש אלוהים, אז כולנו באמת היינו דתיים ושומרים את התורה והמצוות, ולא היית רואה, אנחנו לא יודעים לעשות בשביל נושאים בשבת. אז מה זה אומר? אנחנו לא בטוחים שיש. אנחנו לא בטוחים ב-100%, אנחנו מאמינים שיש. אז מה זה אומר? אתה תקשיב, אתה רוצה טיפ, אתה רוצה טיפ. אתה רוצה טיפ, תקשיב. תקשיב, אתה רוצה טיפ בחינם. לא אכפת לך מה אחרים, שכח אחרים, לא יודע מה אחרים, מה אתה לא יודע, אחרים עושים, לא עושים, דתיים, מה זה אתה? אני, מה אני חושב, יש או אין, עזוב אותי מה הם חשבו, אם כולם היו חושבים, מה חשבו, מה חשבו, מה זה נחם? אתה תדאג לעצמך. מה זה נחם מה אחרים חושבים? אני רוצה להיות בטוח, יש או אין, לא יודע מה חשבו, חושבים, חשבו, לא מעניין. מה כתוב, מה אני חושב, מה אכפת לי מה כתוב? עכשיו אלוהים אומר לך, אני קיים, אתה לא אכפת לי מה הוא אומר, מה אני חושב, אני חושב שהוא קיים. אני חושב שהוא לא קיים. מה זה אכפת לי מה הוא אומר? מה זה משנה מה הוא אומר? מה אני חושב? אולי אני אלוהים והוא רק מתחזן. אתה יודע, איך תדע? אתה רוצה, אתה בטוח בזה. טוב, בכל מקרה, אז זה אומר שאתה צריך לבדוק את הדבר. תראה, הקו חשיבה שאני מביא אותך, זה לבדוק ולהיות סגור על דברים. לא, תראה, אני מאמין, אולי, לא יודע, אין, נגמר. רוצה להיות פעם אחת ולתמיד להיות בטוח בדברים. יש, אין. רוצה, לא רוצה. אלוהים רוצה או לא רוצה. הוא מחליט או לא מחליט. הוא מניאק או נחמד. רוצה פעם אחת לצבור על זה. לא מוכן, לא. תראה, הוא לא בכלל רשע. הוא לא בכלל צדיק. פעם אחת להיות בטוח בדברים האלה. כי אם לא, ואם אין לך חשק לבדוק את זה... לא, אני לא חושב שאני אגיע לתשובה. אוקיי, אתה לא חושב שתגיע לתשובה. אז אל תצפה, אז אתה מתחיל לבנות על זה. אז אתה יודע שאתה תמשיך לסבול. כי תמיד יהיה לך ספקות. אם לא תגיע לתשובה מוחלטת לגבי הנושא הזה, תמיד יהיה לך בראש ספקות, אולי יש איזה אלוהים שיכול לשנות לי. הספק יהיה. יהיה ספק, יהיה רצון, יהיה סבל. תקשיב טוב, אתה לא תמצא תשובה ברורה ומוחלטת וסגורה. האם יש אלוהים, ואם כן, האם הוא יכול לשנות לי את המציאות, ואם לא, אז מי יכלול, ואם לא תהיה סגור על זה, תמיד יהיה לך ספק, אתה יודע, אבל אולי עכשיו יבוא אלוהים ועשה לי נס, אולי, אתה מבין? אז תמיד יהיה לך ספק, אז אתה תמיד יהיה בזה ביוס. מה הבנת? זה החוקים, לגיטימי שתגיד, אין לי כוח לחפש, לא רוצה לחפש, לא יודע לחפש, אין לי מושג, ולכן, אבל תדע שאתה תמיד תסבול, אין דרך מילות. אני
מבין ש... שהתשובה היא בסופו של דבר תמיד אותה תשובה. שצריך לבדוק את זה ולהיות החלטי בתשובה עד הסוף. ובתשובה אחת, סליחה. כי אם לא תהיה החלטי בזה עד הסוף, מה יקרה? אז יהיה לך, למה? כי? שהיה ספק. כי אין לך ספק. האם אולי יש, אולי ישתנה, אולי יכול להיות לנס, אולי פתאום זה. אז תמיד הלכת הספק, אז תמיד הלכת הפחד, תמיד הלכת החשש. נניח שיהיה לך עכשיו הכי טוב, הרי תמיד יכול להיות לך ספק, ואולי אלוהים ירצה לדפוק אותי. כמו שיש לך ספק, ואולי אלוהים יעשה לי נס, בין אם עכשיו הוא יעשה לך נס, תגיד, רגע, אתה יודע, נכון שהוא עשה לי נס, אבל אולי מחר הוא ידפוק אותי, יעשה לי בירוס. אתה מבין? נגיד שהוא עושה לך נס. אתה תמיד אומר, רגע, ואולי הוא ידפוק אותי מחר, ואולי הוא ירצה להתנקם בי, ואולי אני לא ראוי לזה, ואולי עשיתי עבירה ובגלל זה אני אקבל עונש. תמיד יהיה לך את הספק, ואתה אף פעם לא יכול להיות רגוע. תמיד, אם אתה סובל, אתה לא רגוע, כי אתה אומר, אולי יהיה לי נס. ואם אתה טוב לך, אתה סובל, אתה אומר, אתה לא רגוע, אתה אומר, אולי יהיה לי לא, אולי יהיה לי לא טוב. מה הבנת? אותה תשובה. לא, תסביר, תסביר, מה זאת התשובה? אנחנו יודעים שאותה תשובה, תסביר. אוקיי, שאם במידה ויהיה לי איזשהו ספק, אוקיי? אם במידה ונגיד ו... זה פשוט שזה התשובה, זה הפתרון האחרון של... אני לא יודע, זאת אומרת, אני חושב שיש עוד איזשהו אופציה נוספת, שמנו את מה שלא יעשה לי נס, וזה בעצם מה שיגרום לי להרגיש טוב, זה מה שגם בעצם גרום לי להרגיש רע. ועכשיו okay. תהפוך את זה. אבל אם במידה ואני אראה גם ש... לא, אני אמרתי גם הפוך, ולא רק אם אתה חושב שהוא יעשה לך נס, גם אם אתה חושב שאולי הוא יעשה לך עונש. עונש. נגיד שיהיה לך טוב, אבל בראש שיהיה לך מחשבה, אבל אולי אלוהים אחר רוצה לעשות לי רע. גם למה יהיה לך סבל, אתה מבין את זה? מה, אתה מבין? תסביר. בוא נגיד שיהיה לך טוב. עם הבחורה, אתה יודע, הכל טוב. אבל איזה מחשבה תקפוץ לך בראש? משהו רע. אולי אלוהים יכול לעשות לי רע. אולי הוא יעשה לי רע פתאום, אולי הוא יחליט שלא בא לו. נכון או לא? היפנים היו בבניין גבוה, פתאום אלוהים החליט לא מתאים שהם יהיו שם, עשה רעידת אדמה, הפיל אותם. פתאום סתם ככה, בבוקר. בלי הודעה, בלי כלום, עשה ככה, לקח את כל האדמה, צ'ק צ'ק, נפלו. זהו, עכשיו תסבלו, מה תעשו? לא, ככה החליט, זהו. עכשיו אלוהים יכול להחליט, לא משנה כמה טוב לך, אני רוצה להער אותו, שיהיה בדקרון. אז זה מלחיץ. איך תדע מה, אי אפשר מה, אני חושב כל מה שקורה, אולי אני אדפק. שבסופו של דבר אני אמור להיות שלם בהחלטה גם אם זה טוב וגם אם זה ברע. שגם אם טוב לי, גם אם טוב לי ויש לי, בוא נגיד איזושהי נפילה או קרה לי משהו רע, אז לדעת שבסופו של דבר שבאותו רגע זה אמור לקרות וזה המצב, ושבסופו של דבר זה תמיד יהיה ככה והמצב ישתנה בין הטוב לרע. כל עוד זה. אוקיי, okay, עכשיו בוא נמשיך עם הסיפור הפרידה. רוצה להמשיך עם סיפור הפרידה? Okay. אז נפרדה ממך. נפרדה ממני, ומרגיש איזושהי תלות. זאת אומרת שהיא... Okay, ואז אני שאלתי אותך אם אתה חושב שיש לזה פתרון. אם אני חושב שיש איזשהו פתרון? אז אמרנו, מהצד של אלוהים אתה צריך לבדוק את זה. כי אם לא תבדוק את זה... לבדוק את זה. מהצד שלי אני חושב שיכול להיות, אולי אני צריך לעשות משהו שיכול להרגיש לי, לגרום לי להרגיש טוב. אבל בסופו של דבר אני גם חושב שאנחנו אמינים של עצמנו. אם זה בהצלחות שלך, בעבודה שלך, ובחיים שלך, ובזה שאתה עושים עצמך משהו ואתה מתקדם, אז בסופו של דבר אתה מניע את עצמך ואתה גם גורם לזה, אתה מוציא מזה בסופו של דבר משהו, יוצא ממך משהו. מאשר לשבת בבית ולא יצא ממך כלום. אז אני מאמין שאולי יכול להיות שאני אעשה משהו ש... כן, אני ארגיש עם זה טוב. מה שאתה צריך לעשות, בוא נתקדם לכיוון אחר. מה שאתה צריך לעשות בפועל, כן. זה לשאול את עצמך, למה כשהייתי איתה הרגשתי טוב? ועכשיו אתה יכול לנסות להרגיש את אותו טוב בלי זה. לדוגמה.
שהייתי איתה, הרגשתי טוב, כי היא פרגנה לי. מסקנה, אני עוד שמפרגנים לי, מסקנה, אני צריך להעריך את עצמי יותר. אם אני אעריך את עצמי מספיק, זה לא לראה, דוגמה, עוד דוגמה. כשהייתי איתה, הרגשתי שלא אני משעמם. מסקנה, אם אני אצליח להביא את עצמי למצב שלא יהיה לי משעמם, בפנים, או שלא יהיה אכפת לי שמשעמם לי, זה אותו דבר, אז...